בסרט הזה אתם יכולים לראות שאני ואחי היינו ילדים קטנים ואבא שלי רצה שאני אצייר לידו מתי שהיה לנו זמן פנוי, אז זה היה פשוט חגיגה כל פעם שהיינו עושים את זה. וזה, עכשיו אני נזכר את זה ובא לי דמעות לפנים. שלום, אני רון אגם, הבן של יעקב אגם, ושאני נמצא עכשיו פה במוזיאום אגם בראשון לציון, ואני רואה את כל הצבעים האלה ואת כל העבודות שאבא עשה, ואני מסתכל אליהם, מתבונן בהם, וזה נותן לי הרגשה של אופטימיות. כל הצבעים פה שונים, ובעצם כל צבע זה בן אדם, זה אישה, זה ילד, זה משהו שנותן לך את ההרגשה שאנחנו כולנו באים ביחד, בהרמוניה של עם ישראל. מרגיש מה שקורה היום בישראל, שכולם מתאחדים, כולם באים ביחד, ואנחנו באים ביחד באהבה, ואנחנו חזקים, ואני יודע שהעתיד יהיה עתיד מזהיר בשביל ישראל ותושבי ישראל, ותבואו לבקר במוזיאום שנגמר כל המלחמה הזאת.